שמעת? תחילה? 3, 2, 1 ו... יא בנתי בין יא ביתי בי כוזרה עיני כוסרה יבלי יא בנתי בין יא ביתי בי כוזרה עיני כוסרה יבלי من كوز شال بارد سجايني من كوز شال بارد سجايني כל הכבוד. עכשיו, אני רוצה להגיד לך משהו, אבל שלא ידעו. את, נראה לי, חן. נראה לי שאת לי זמרת חינות ענקית. ברכה כהן, קטנה עלייך. נעמי מליח, איפה את? חבל על הזמן. יהיה לך מלא מעריצים, מלא כסף. אנחנו אוהבים כסף. מלא גת יהיה לך. יהיה לך מלא מחזרים. חבל על הזמן. אז למי שלא יודע, זאתי חן גמליאל היקרה, ממושב אחיהוד, שבילתה איתנו את השבת, ומשום מה מצאתי בה פוטנציאל עצום להפקת תקליט בעתיד, ושיהיה לכם שבוע טוב. תגיד להם שלום. יאללה. תעשי להם ככה, תעשי להם מה נשמע? עכשיו תגידי ככה, תגידי איזה עוד שטות יש לנו? הייתה שבת תגידי, הייתה שבת, תחזיר אחרי, הייתה שבת הייתה שבת תימנית תימנית אזלית אצלי יואו! ומה עם החפלה? החפלה שהולכת להיות? תהיה חפלה. רגע, היום יש חפלה, נכון? בערב אנחנו עושים חפלה. את יודעת מה הולכת להיות? תחזרי אחריי. הולכת להיות חפלה חפלה תימנית תימנית אזלית. אצלי רגע, אבל לא אמרת על ה... ועוד דבר, בגלל שישנם רבנים, ורבניות. יש רבניות, אז גם הולכת להיות חבלה חפלה בהפרדה בעבודה מלא. מלח שבוע טוב לכם, קלקלנו עד שבוע אחת. טוב, אז יולו, שבוע טוב. תגיד להם אז יולו. אז יולו, תגידי אז יולו. תעשי שלום תגידי, במצלמה, אבל תגידי אז בחיוך. יולו. יאללה תגידי יולו. יאללה יאללה.